חיפשתי משהו שיגרום לי לזוז, איזושהי תנועה עם משמעות, משהו שיגרום לי להתקרקע קצת. חימום ארוך שהוא חשוב והוא נכון. אין קרב, אין מלחמה, הכל ביחד, ריקוד ותנועה. למטה ו-180 מעלות להישאר שם, 180 להישאר שם, לעלות, לעלות בכמה שמאל. כל הכוח השקט הזה זה בדיוק התגלמות האייקידו. זה נותן המון עוצמה והמון ביטחון. אני מאוד נהנית, גם מצורת ההדרכה, מהטכניקה יותר עדינה, יותר מתאימה לנשים בעיניי.